אורות התורה, פרק חדש, ח' הלימוד והמעשה. מה אדם צריך לעשות בחיים? לעשות דברים טובים, לקיים מצוות. מה היחס? מה הכי חשוב? נעשה ונשמע. הקדמת נעשה לנשמע, שכידוע, כאשר בני ישראל אמרו נעשה ונשמע, באו מלאכים והניחו להם שני כתרים, אחד על נעשה ואחד על נשמע. קושיה, אם לא היו מקדימים, גם היה צריך לשני כתרים, כי הם אמרו נעשה ונשמע. ואם כן, שני הכתרים, זה בגלל שהקדימו נעשה לנשמע. אבל אם היו אומרים נשמע ונעשה, היו מקבלים רק כתר אחד. וזאת למה? הקדמת נעשה לנשמע מציינת את הוקרת התורה מצד סגולתה האלוקית, יותר על מה שראוי לו קירה מצד צורך התועלת המעשית שיש בלימודה. כלומר, בלימוד תורה יש שני צדדים. יש צד מעשי, אם אני לא אלמד תורה, אני לא יודע מה הלכה. גם בשביל זה צריך ללמוד בעמקות, כדי לדעת הלכות שכבר היו. מספיק ללמוד ספרי הלכה, אבל כדי לפסוק הלכה ושאלות חדשות, צריך העמקה גדולה. על כל פנים, לימוד התורה הוא אמצעי למעשה. אבל יש צד סגולי של לימוד תורה. הערך העצמי. גם אם זה לא נוגע למעשה, כמו קודשים וטהרות, שבימינו אין, יש ערך עצמי. למה? כי אתה עוסק בחוכמה. אתה עוסק בחוכמה האלוקית. אתה עוסק באור האלוקי שקדם לעולמים. לכן, אם היו אומרים נשמע ונעשה, אם אנחנו אומרים נעשה, אז מובן מאליו שצריך נשמע. כי אם לא נלמד, איך נדע מה לעשות? לכן האמירה נעשה, ממילא כוללת נלמד. אבל אם אתה אומר נעשה, וכמובן נלמד כדי לעשות, ונשמע בלי הצורך של המעשה, אז זה הערך הסגולי של לימוד תורה. נעשה ונשמע. הקדמת נעשה ונשמע מציינת את הוקרת התורה מצד סגולתה האלוקית. יותר על מה שראוי לו קירה מצד הצורך, התועלת המעשית שיש בלימודה. כלומר, יש התורה בתור אמצעי למעשה, ויש התורה בתור ערך עצמי סגולי, והשני שווה יותר מהראשון, הסגולי. פירוש המילה סגולה, דבר שיש לו ערך עצמי ולא אמצעי. למשל, בספר קהלת, עשיתי לי סגולות מלאכים. מה זה סגולות מלאכים? איזו תמונה יפה ששמים על הקיר, שאין בה תועלת. זה לא כמו סכין, מזלג, אוטו, טייפ, אלא זה בשביל עצמו. אז הוא עשה לו סגולות מלאכים. הניסה זה המסגולה. יש לו ערך עצמי.
הוא לא בא לשרת את המין האנושי. בתורה יש לה ערך עצמי. אבל זה נכון, שמלבד הערך העצמי של התורה, יש לה ערך מעשי. ומלבד הערך העצמי של עם ישראל, ממלכת כהנים וגוי קדוש, יש לו גם ערך אמצעי, אור לגויים. אומר הרב, כי כיוון שכבר נאמר נעשה, הרי הקישור אל ערך הלימוד המעשי הוא כבר בכלל. כי איך אתה יכול לעשות בלי ששמעת, בלי לימוד מעשי? ונשמע מציין את הקישור אל ערך הלימוד. אז גולי. כתוב בגמרא, איזה אפיקורוס. א', מי שמבזה תלמיד חכם, ב', מי שמבזה חברו מול תלמיד חכם. כמובן, אסור לבזות את חברו גם ביחידות, אבל מול תלמיד חכם זה יותר. מה ההבדל ביניהם? מבואר בספר אורות. מבזה תלמיד חכם, הוא לא מכיר את הערך המעשי, התועלתי, האמצעיתי של לימוד התורה. הרי בלי ללמוד, בלי תלמידי חכמים, אתה לא תדע מה לקיים, איך לקיים תורה. הרי אתה מסכים שצריך לקיים תורה. אז אם אתה מבזה תלמיד חכם, אתה לא תדע מה לקיים תורה, אז הכל נופל, אתה אפיקורוס. אבל מי שמבזה חברו מול תלמיד חכם, הוא לא מבזה את התלמיד החכם. אבל אם היית מבין מה זה תורה, מה זה קדושה, ואתה מעיז לבזות חברך בפני תלמיד חכם, היית צריך לעמוד מול בחרדת קודש מול תלמיד חכם. כלומר שאסור לומר שטויות, אבל אתה אומר שטויות מול ספר קודש פתוח, יותר חמור. אמרה גברת גולדה מאיר, ראש הממשלה, רבנים, סתם מיותר, אין תועלת. דיינים, זה כן, דנים, דיני ממונות, דברים, זה שווה. אבל רבנים, מה הם שווים? מה הם מועילים? כתב רבינו הרב ציודה תגובה. אולי זה בספר להלכות ציבור. גברת מאירסון. הוא לא קורא לראש. מאמר, קרוז הזה, ראש הממשלה גולדה מאיר. זה בקרוזים אחרים, שהוא מעריך מה שהיא עשתה. גברת מאירסון. חושבת שהיא מבינה מה זה תורה. היא מבינה את הערך האמצעיתי. הנה, יש דיינים, מביאים תועלת. היא לא מבינה את הערך הסביב. כתוב בגמרא, שנשים פטורות מלימוד תורה. כל מה שכתוב, ושיננתם לבניך, לבניך ולא לבנותיך. קושיה. אם כך, איך נשים מברכות בבוקר? שלוש ברכות התורה אשר קידשה מצוותיו וכולו. קושיה ידועה. תירוץ א', היא חייבת ללמוד הלכות. ככה כתוב בשולחן ערוך. אם היא לא יודע, אם היא לא תלמד הלכות, איך היא תדע? אז אם כן, חייבת ללמוד הלכות. תירוץ שני, היא חייבת להתפלל. בתפילה כוללת לימודים, כגון קורבנות וכו'. כן. אם כן, היא חייבת ללמוד, כן. אז היא מברך. ועוד תירוצים. הרב קוק בספר אורח משפט מתרד, היא חייבת ללמוד תורה. שכחתי.
על התירוץ הראשון יש קושיה. חייבת ללמוד הלכות. אם כן, הלכות, לימוד הלכות זה אמצעי. מה שנקרא מכשיר מצווה. אבל מכשירי מצווה לא מברכים. מברכים על ציצית ולא על עשיית ציצית. מברכים על סוכה ולא על עשיית סוכה. מברכים על מצה ולא על אפיית מצה. הירושלמי אומר גם לברך על מכשיר מצווה, אבל ההלכה לא. אז איך אתה אומר שהיא מברכת שוש ברכות התורה בגלל שהיא מצווה ללמוד את ההלכות? לא. היא לא מצווה. ללמוד, זה אמצעי. היא מצווה בהלכות ולא בלימוד הלכות. אבל הרב קוק מתרץ באורח משפט. בהתחלה תלכות, לא יודע, ברכות התורה. שהיא חייבת בתור אמצעי, איך כתוב פה, בתור התועלת המעשית, היא חייבת. היא פטורה מצד הערך הסגולי של לימוד התורה. כלומר, כשכתוב בתורה, ושנתם לבניך, ונתם לבניך ולבנותיך, זה הולך על הלימוד הסגולי. אבל על הלימוד המעשי ודאי חייבת. איפה כתוב? כי אם חייבת לעשות, אי אפשר לעשות בלי שיודעים. אתה לא יכול לומר לה, זה שבת, אסור להדליק אש. אתה מלמד תורה לנשים. אנשים. וזה יצא צריך להסביר. כלומר, משני הצדדים, זה גם כתוב בחידושי הגריז. רב חיים זה סולובייצ'יק על הרמב״ם, אם אני לא טועה. שהיא חייבת מהצד המעשי, ולא מהצד הרוחני עצמי. אף על פי שאפשר שני הדברים האלה להעמיק. א', היא לא חייבת ללמוד הלכות. היא חייבת לדעת הלכות, ולא ללמוד. ואיך אפשר לדעת בלי ללמוד? מהבית. היא לא פתחה ספר. היא לא יודעת לקרוא. היא לא הולכה להפשיעור. אבל היא רואה איך האמא מבשלת. היא יודעת הלכות. היא רואה איך ההורים שומרים את הלשון. אז היא יודעת, היא יכולה לשמור את הלשון. הלכות, אפשר לדעת ממה שרואים. אלא כמובן, אם לא רואים, במשפחה הם לא שומרים מצוות כראוי, או בכלל לא, היא צריכה ללמוד. קושיה הפוכה. הערך הסגולי של התורה, שהוא מביא לאדם חיים ואורה וקדושה, היא לא חייבת. היא לא שייכת לקדושה וכולו. ובמיוחד, שכשריבונו של עולם נתן את התורה, שכחתי לומר, לגבי הנקודה הראשונה, שאלו את רבנו הרב ציודה, אם אישה צריכה ללמוד אמונה, הוא אמר, זה לא מצוות עשה שהזמן גרמה אמונה. היא חייבת להאמין. אבל איך אתה יכול להאמין אם אתה לא לומד? תיאורטית עוד פעם, כן. כי בבית, כל היום מדברים ענייני אמונה ובסעודת שבת, אז היא לא למדה, היא מלאה אמונה. אבל באופן פשוט, המציאות היא לא כזאת בימינו. אז היא צריכה ללמוד אמונה. למה ללמוד אמונה? כדי לקיים מצוות אמונה. ללמוד אמונה זה עוד לא להאמין. תיאורטית אפשר ללמוד אמונה בלי להאמין. אוניברסיטת בר אילן, לא, אוניברסיטת ירושלים, יש חוג למחשבת ישראל, אמונה, ומלמדים אנשים חילוניים. ופעם מי שעמד בראש החוג
היה כומר נוצרי. דיבואה. אתם מטורפים לגמרי. ודאי שהוא לא מאמין. אבל לימוד האמונה מביא לאמונה. ולכן היא צריכה ללמוד אמונה. היא צריכה ללמוד הלכות. היא צריכה ללמוד חומש, חומש זה אמונה. היא צריכה ללמוד סידור. לא מבינה מה היא מתפללת. צריכה ללמוד ספרי מוסר, היא חייבת ללמדות טובות. הקיצור, מה שאישה חייבת ללמוד, הלוואי ונספיק ללמוד חצי כל החיים. הרבנית טאו, היא יזמה וארגנה ועוררה מודעות עמוקה אצל אנשים ללמוד, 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 ללמוד. וארץ ישראל מלאה אנשים שלומדות תורה ומלא מדרשות ומלא אולפנות ומלא מלא. חושבת, למה אישה לא חייבת ללמוד את התורה בתור סגולה עצמית? במיוחד שכתוב בתורה, כה תאמר לבית יעקב וכה תגיד לבני ישראל. רש"י בשם חז"ל, בית יעקב אלו הנשים, בני ישראל אלו הגברים. כלומר מתן תורה נשים קדמו לגברים. ואתה אומר הם לא חייבות ללמוד. מסביר המהר"ל בדרושה לתורה, דיבור המתחיל ויהי בחודש השלישי, שהן לא חייבות במצוות עשה שהזמן גרמה וכולו, כי הן שייכות לתורה יותר מהגברים בסגולת נשמתם. התורה היא בפנים וזה בטבע שלה. הנטייה שלה אל התורה של אנשים יותר גדולה מאשר אצל הגברים. והנוטה אל הדבר בנקל ישיגהו. לכן היא לא צריכה כל המצוות האלה. זה אצלה טבעי. וזה מתגלה באופן טבעי. לכן היא לא חייבת ללמוד. כמובן, את הטבע אפשר להרוס, הכל אפשר להרוס. היה שרה שנירר שיסדה את הבתי יעקב. היא אמרה בשם החפץ חיים. כתוב גמרא סוטה דף כ', כל המלמד ביתו תורה כאילו למדה תפלות. אבל מי שלא מלמד ביתו תורה, זה לא כאילו מלמדה תפלות. אלא ממש מלמדה תפלות. אמרנו, היא סופגת בבית, בבית. בימינו, אם הבת תספוג מה שיש בבית, אוי ובוי לה. לא כל הבתים, רובה. אם כן, אומר המהר"ל, היא נוטה אל הדבר. לכן בקל היא תשיג. היא לא צריכה כל כך במצוות. היא לא צריכה כל כך הרבה לימוד. לא צריכה לימוד גמרא, וגם לימוד אמונה היא לא צריכה כל כך. כל מי שלימד בנים ובנות, באותו גיל, מדווח. בנות, הן מבינות מהר. מתחברות מהר. מתקשרות, מתרוממות מהר. והבנים, זה ראש של אבן. עד שאתה מצליח להזיז משהו, זה קטסטרופה. הרבה פעמים בת נפגשת עם בן. כאילו שידוכים באותו גיל. היא אומרת, הוא לא מבין כלום בענייני אמונה. הוא פרימיטיבי. אל תדאגי. הוא ילמד תורה,
הוא יעלה עלייך. אבל גם היא למדה תורה, כן, למדו אותו דבר, כן, כן. נספג יותר. על פי זה, הרבנו הרב סעודה היה מגדיר ככה. האיש יותר אנושי, כלומר, התכונות האנושיות יותר מובלטות, האישה היא יותר אלוקית. התכונות האלוקיות יותר מובלטות. המהר"ל מסביר בצורה כזאת. גמרא ברכות, נשים במה זכיין. נשים במה זוכות. אומרת הגמרא, שמביאות את הילדים לתלמוד תורה ומחזירות אותו, ומחכות לבעליהם שיחזור מהישיבה. לא צריך להוביל אותו. זה טכני. לא. לא מביאות את הילד טכנית ומחזירות אותו. מכניסות בו חשק ללמוד תורה. מחכות לבעליהם. מה, אם היא לא תחכה, הוא לא ידע. לא. היא בונה את החשק במשפחה. הלומד תורה זה איש. החשק זה אישה. אז המברכים שלו עשה אני אישה, מוסבר בסדרו להתריעה ואריכות. שהאיש הוא יותר פעיל, אז הוא שמח שהוא עשה אני אישה, והאישה היא יותר כרצון השם שעשה אני כרצונו. האיש הוא לא כל כך כרצונו. ולכן הוא צריך לעמול להיות כרצונו. הוא שמח שהוא צריך לעמול כדי להיות כרצונו. האישה היא כבר כרצונו. רבינו הרב ציודה מסביר בספר, שיחות הרב ציודה, כרך, לא זוכר, איש ואישה. ברכות זה רגש. תפילה זה רגש. זה לא שכל. בשכל, דוגמה, אתה לוקח לחם, מורח על זה ממרח שוקולד, שכבה אבא, כמו שהילדים אוהבים. מה הברכה? המוציא. אתה לוקח לחם, אתה מפורר אותו לפירורים, מוסיף ממרח שוקולד, עושה עיגולים. מה הברכה? מזונות. אבל זה בדיוק אותו דבר. מדעית זה אותו דבר, רגשית זה לא אותו דבר. לחם, מברך שוקולד. לחם, לחם, לא אוהב לחם. מגרד את השוקולד הזה. אתה נותן לו כדור? זה שווה. זה נקרא בגמרא, אין לו תוריתא דנהמה. נעלם מראה לחם. אז אתה רואה שברכה זה הולך לפי הרגשה. עכשיו לגבי איש אישה, מה ההרגשה בעולם? מי שווה יותר? הרגשה שאיש שווה יותר. טוב, אז הוא מברך שלא עשה אני אישה. בברכות זה הולך לפי הרגשה. אבל האמת, איש האישה היא יותר אלוקית. עתיד לבוא. נביא. אפשר לקבל את הספר שלי, נשים שמחות. ספר קטנצ'יק. אולי יש פה, אולי יש שם. ברכה זה לא על פי השכל, זה על פי הרגש. דוגמה, מי שחז"ל אומרים, הנה, תודה רבה, קיבלתי. חז"ל אומרים, ביום ההוא השם אחד ושמו אחד. צריכים ברגע, ממתת ברגע. והיום, לא השם אחד ושמו אחד. תשובה. היום מברכים על הרע, ברוך תהיה נמת. על הטוב, הטוב אמיתי. לעתיד לבוא גם על הרע, הטוב אמיתי. כי לעתיד לבוא יתברר שכל הרע, הביא לטוב.
קושיה. אז אם אני יודע שכל הרע מביא לטוב, אז גם היום אני צריך לברך על הרע הטוב אמיתי. תראית רבי נרב ציודה. לא. ברכה זה על פי הרגש. והרגש שיש רע, אני מרגיש רע. אין מה לעשות. בספר הזה הקטן, שנקרא נשים שמחות, יש בסוף דבר שנקרא מצא אישה מצא טוב. אני רואה כשהדפיסו שכחו לשים שזה לא ממני אלא מרבי קלונימוס בן קלונימוס, אחד הראשונים. כתוב, אם כך למה אנשים, זה אני כותב, אם כך אנשים, למה אנשים מברכות שעשני כרצונו, ידועים דברי מרן הרב קוק, כן מתאימות לרצון השם. עולת ראייה, א', עין, א', עין, ב'. אם כן, למה גברים מברכים שלא עשני אישה? אחד מרבותיהן הראשונים, רבי קלונימוס בן קלונימוס, ענה על זה בשיר שלם. מצא אישה מצאתו. כמה לקה באצבע, וכמה בחרפה יסבע, אשר במטבע הזכרים הוטבע. נסתחפה שדהו, טוב יסייהו עושהו, מסכן, הפסיד, מזל רע. אילו ברעני, אומן שעשאני, אישה הגונה, הלוואי. היום הייתי חכמת לב, ובעלת בינה, וידיה תבו, אני בריאותיי מחזיקות בפלך, מוזרות בלבנה, תחת הירח, עובדות יחד עם נשים, מספרות זו עם זו, פעם באור, פעם באפילות, מדברות יחד ביום, בלילה, דברי הימים, היסטוריה, הבלי התפילות, גם כל מיני דברים לא חשובים. ואולי כי חכמתי ביותר מהתביעה, אם הייתי יודעת יותר מאשר לצוות, ואמרתי אשראי, לדעת מעשה פשטים, זה קשה. סריקות ואורגות, אורגים, חוריי, סוגי סריגה ועיתורים, שפת כוס ופטורי ציצים, קרובים ותימורות, וכל הנמילה מעלי מעלייתה, צבע רקמתיים ומחתתה דתלמיותה. ולעיתים מזומנות מדי פעם, כדרך הנשים כמשפט הבנות, בתוך האפר השכבה בין שפתיים. הייתי בתוך האפר. למה? מקום שפיטת הקדרות. בין תנור בקיריים. אני מבשלת. חוטבה עצים וחוטה בגחלים. ותואמת מיני תבשילים. ולמועדים ולרגלים. הנזם על אפי והעגילים. ותטוף בידי. מנענעין וצלצלין. ולקץ ימים, בהגיע פרקי ומזלי, ובגיל 18, בחור טוב, בחור וטוב יעלה לגורלי. יהבני אישי, יושיבני בקתדרה, יעדי עדי זהב על מעילי. בנטיפות, זה תכשיטים, והשירות, וגם כל חלי. וביום מועד, בעידן חטבה, הכנסת קלה. ובשבוע בן, ברית מילה, תרבה שמחתי בגילי, והיה כי ירעב, יאכילני פת המילה, ולצמאי ישקני יין גורדלי, או יין חרדלי. חוק ומוסר לא יפרע, הוא אדם ישר, ועונתי לא יגרע. שבת בשבתו, בחודש
בחודשו, עלי יניח צדיק ראשו. שלוש אלה יעשה לי כמצוות שוכן ועונה, שער, כסות ועונה. וגם אני, שלוש, כנגד שלוש, אשמור והקים. שלושה המה לא נפלאו ממני ולא רחוקים. דם ואש, דרך שבת, וחלת לחם. מה נמרצו שלושתם? מנופת ערבו ומדבש מתוקים. עליהם אין להוסיף מספר ומניין. אין לשאול אחריהן, הנה נשא ומאי זכיין. גם חלק הראשון, כמה עבודת האישה היא טובה, נעימה, מרוממת, טובה. חלק שני, כמה זה נעים, נישואים, וכו' וכו'. ובהתחלת החלק הראשון אומר, הגבר לקה, חרפה יסבא. חלק שלישי ואחרון. אבינו שבשמיים, שעשית ניסים לאבותינו באש ובמים. הפכת האור כסדים לבל תשרוף בחומה. והפכת דינה במאי אמא. מבן לבת. והפכת מתי נחש לעיני אלפי רבבן. והפכת יד הטהורה לבן. והפכת ים סוף ליבשה. וקרקע ירדן, ארץ נגובה וקשה. האופרי הצור, הגמיים. חלמיש למיינומיים. מי ייתן ותהפכני מזכר לנקבה. בבקשה תעשה לי נס שהפך לאישה. אילו זכיתי לכך. כמה חננתני טובה. גברת הבית הייתי, וחניתי לביתי מצבא, אלה מילואים. אבל מה אדבר ומה אומר? למה אבכה? למה אתמרמר? אם אבי שבשמים גזר עליי, ונתן בי מום קבוע, אי אפשר להסירו מעליו, והדאגה במה שאי אפשר, כאב אנוש וחבל. כלומר, סתם להתמרמר ולגרד פצעים, זה לא מועיל. ולא יועילו בתנחומים של אבל. אמרתי, אסב אסבול. מה נעשה? אני אסבול להיות איש ולא אישה. עד אגבה. ואבול עד שאני אמות. ואחר שכך למדתי מפי השמועה, כתוב בגמרא. שמברכים על הטובה ועל הרעה, אברך בקול נמוך בשפה חלושה, ברוך אתה השם שלא עשה לי אישה. כלומר שלא עשה לי אישה, זה ברכה על הרעה. שמעתם משהו? כל אחד ייתן מתנה לארוסתו ולאשתו. ספר מעניין. זה שיעור. שיעור נמסר בכנס בניין שלם ירושלים תש"ס. מישהו רשם. טוב, עד כאן היום. שיעור פמיניסטי של מייסר.